זו קצבה לשירותים מיוחדים. קצבה לשירותים מיוחדים היא קצבה הניתנת לנכה אשר זקוק לעזרת הזולת בביצוע פעולות יום-יום. לא מעט נכים מתקשים בביצוע פעולות שקשורות להלבשה, רחצה, הם אינם מספיקים להגיע בזמן לשירותים, יש להם קושי בהליכה, בניידות, הם זקוקים שיכינו להם אוכל, שיגישו להם את האוכל, לעתים גם זקוקים שיאכילו אותם, הם יהיו זכאים לקצבת שירותים מיוחדים, ובתנאי שלא הגיעו לגיל הזקנה, ובתנאי שהנכות הרפואית שלהם תהיה בשיעור של 60% לפחות בנכות כללית. למעשה, הזכאים לקבל קצבה לשירותים מיוחדים חייבים לפנות לביטוח הלאומי בתביעה. לצערנו, המוסד לביטוח לאומי לא מייצר את התביעות האלה, לא מסביר לאנשים מה הזכאות שלהם, ולכן רבים אינם מקבלים את הקצבה לשירותים מיוחדים. כדאי להתייעץ, כדאי להבין מהי הזכאות וממה היא נובעת, ולפעול בהתאם. לא לוותר על הזכות שלכם לתבוע קצבה לשירותים מיוחדים.